תגיד, מה את עושה? אסור להיות עם טלפונים במחנה. אבל זו סדנה של אפליקציות מובייל. אתם מכינים פה אפליקציות לטלפונים סלולריים? כן. וואו, מטורף. אז רגע, תסבירי לי מה בדיוק. זאת האפליקציה שלך? כן. רגע, נפתח. זו אפליקציה של טלפון, שבעצם אפשר להיכנס לאנשי קשר, אבל זה בצורה אחרת קצת. אוקיי, אז את בעצם יצרת את הטלפון מחדש. ועשית את זה לגמרי בעצמך? זה הדבר היחיד שעשית פה? עשית עוד דברים? מה עוד? יש פה רשימה ענקית של כל מיני פרויקטים שאביב עשתה במהלך השבועיים של הסדנה. אז מה לדוגמה? עשינו שעון, עשינו צייר, עשינו שברגע שאנחנו מדברים, אז היא כותבת מה שאנחנו מדברים. וואו, מגניב. והכרת את זה לפני או שלמדת הכל כאן? למדתי הכל כאן. הכל למדת כאן. ונהנית? מאוד. איך היה? השבועיים האלה עוברים בטיל? אני זוכרת את היום הראשון. ומה? זה עובר ככה בטיל. לא יכולים להוסיף עוד שבוע ככה. אולי, את יודעת פה, אולי נצטרך להוסיף עוד שבוע למחנה. החמש פעמים הכי טובים בביג איי-די-איי. קודם כל הסדנאות. שנית זה כל העבירה הזאת של הביחד. אהבתי מאוד את הבונפייר מה שעשינו אתמול. וואו, קללתי בסדנאות כל כך הרבה דברים, אז חסר לי קצת. קשה להחליט בעיקר. כן, וכל מה שאנחנו עושים פה בעצם. יאו, אז את מאמינה שהשבועיים האלה יסתיימו? לא, זה קשה להאמין, אסור. אני לא אפריע לך, תמשיכי לעבוד על הפרויקט, נראה מדהים, ונראה את התוצאה בתסוגת פרויקטים. יופי, תודה. אני אחזיר לך את הטלפון כי הוא בלי סים, אז זה בסדר.